מה המשותף לכל האנשים האלה, פרט לעובדה שלכולם תלוי תג על צווארם? התשובה היא שכולם חברים בבנק הזמן. בעידן המודרני, הזמן הוא המלך. כיצד קשור המלך לבנק? שעה תמורת שעה. או כמו שבעבר זה היה בעצם שכר חליפין. התורם יכול להיות פרופסור, והנתרם יכול להיות אדם לא עם השכלה כל כך גבוהה, שעה שלהם שווה בדיוק. 60 דקות כנגד 60 דקות. אבל מה שקסם לי פה זה העניין של לתת ולקבל. אני מלמדת איך לטפל בפרחים, איך לסדר אותם ואיך לתחזק אותם. ככה ומסובבים את הזר. ובתמורה קיבלתי תיקוני תפירה וגם סידרו לי מגירה שבורה בבית. לרבים מאיתנו קיים חשש מפנייה לאדם זר ולא מוכר, ואין אנו רוצים להטריח את עצמנו בנסיעה לביתו של אדם שאולי לא יהיה לנו נחמד בחברתו. לשם כך קיימים מפגשים בין חברי הבנק, מפגשים שמטרתם היכרות משותפת ויצירת קשרים. אני מוכנה ללמד בישול את מי שמעוניין אצלי בבית. כל מה שקשור לתוכנות אופיס, פאורפוינט, אקסל, וורד, פוטושופ. עוד שיחה מספרדית. לימוד אפייה. לא, אני יודעת. על ידי מסירת כדור צמר אדום מנותן למקבל וחוזר חלילה, נוצרת רשת חברתית. הוא בעצם סוג של כלכלה חברתית שמאפשרת לאנשים להיעזר אחד בשני, לתקשר אחד עם השני, ולאפשר גם לחסוך כסף, גם ליצור קשרים חברתיים, וגם ליהנות מחברותה. לפני כמה חודשים הייתי עושה אורז עיסתי ושורפת הפתיתים. אני ממש לא מוכשרת בבישול. וביקשתי שילמדו אותי לבשל, אז ישר הצמיד אותי ללבנה, והיא אמרה לי, טוב, נעשה ממולאים. אמרתי, ממולאים? כאילו זה התחיל ביותר קטן. ואני חייבת להודות שזה היה לי בצ'יק צ'אק הממולאים, והם היו פשוט מעולים, אז ממש ממש תודה לבנה. התחלתי ללמוד ערבית מדוברת אצל אילנה, והיום... לקללות עוד לא הגענו. לא נעים בהתחלה. אבל את זה אני יודע כבר לבד. והיום הייתי בכנס בירדן והשתמשתי בכמה מהמשפטים שלמדתי וחשבו שאני יודע ערבית. אבל בזה נתקעתי אחרי השניים, שניים, שלושה משפטים. לימדתי לבשל את שרון. אחרי זה אני לומדת אנגלית עם מרים ושותה קפה עם אתי. חברה טובה מאוד, נהיינו חברות, לא מודדות שעות, זה כבר לא מעניין, זה לא חשוב. פשוט מצאנו חברות טובה. אצלנו חשוב לנו שאנשים גם יקבלו או ילמדו לקבל, והפוך, אנשים שרגילים לקבל, שגם ילמדו לתת. ויש לי קצת כמה ויכוחים עם כמה אנשים פה שאני צריכה להכריח אותם לקבל. ויכול להיות שאני לא אתן להם לתת עד שהם יתחילו לקבל, למי ש... יודע. אז אם אתם מעוניינים להצטרף לבנק שאין בו עמלות, רוצים לתרום ולהירתם, אתם מוזמנים לפנות לטלפון המופיע על המסך.